ערב טוב לכולם. היום אני רוצה ש... אני אצייד אתכם בשלושה כלים. שלושה טיפים, שלוש דרגות. מפתחות לשמחה נקרא לזה. מפתחות לשמחה, שלושה. הסר שנאה מלבך. הסר דאגה מראשך. הסתפק במועט ושמח במה שיש. אמרתי את זה לאשתי, אמרתי, נשמע לי מאוד פשוט. טיק טק אני עושה את זה, שנייה, אני כבר, דקה. אבל זה לא כזה פשוט, אה? ננסה לראות היום ביחד איך מתמודדים. אני אתן לכם כמה נקודות שאני שהתבוננתי בהם, עשו לי הרבה מאוד. כי אדם עובר הרבה דברים בחיים, אה? לא אף משחל ראוי, זה אחד בוכה. אמרו לו, משה, למה אתה בוכה? אמר אשתי, לא אף אחד ניסה נפטרה. אמרו לנו, בסדר, אנחנו יהודים, יש תחיית המתים. אמר, בגלל זה אני בוכה. הייתה אישה, אמרה, אתם רואים? בעלי בלי עין, יש לו מוח של איינשטיין, מוח של איינשטיין. אמרו לו, מה כן, הפסיק לפעול מ-1955. אבל, הסר דאגה מלבך. או הסר שנאה. מלבך אמרנו, והסר דאגה ממוחך. מה כמובן? אתם מה זה הסר? הסר שנאה מלבך. שימו לב טוב, אני אומר לך, אני קראתי את זה בפרשה, אני הייתי המום. הרי אמרנו שהוא שעבר, שלאה הייתה אמורה להתחתן עם עשיו, בסוף התחתנה עם יעקב, למדנו את זה. אבל התחתנה בסופו של דבר, שימו לב טוב, לאה התחתנה עם יעקב. הייתה אמורה להתחתן עם עשיו, הייתה אמורה להתחתן עם יעקב בפועל. אבל גם אחרי שהתחתנה עם יעקב, חז"ל אומרים, מקרה עצוב. יעקב מעדיף את רחל. כאילו, די, בוא נפתח קלפים. אוהב יותר את רחל. כאילו נראית יותר טוב. באמת, ככה חז"ל אומרים, יפה תואר, יפה תמרה. לאה למדנו שהוא שעבר עיני הרכות. לא במיטבה, לא במיטבה. כאילו, לא פשוט, אה? לא פשוט. לפחות הוא לא סבל מאמא שלה. כאילו, לא... הייתה איזה, היה זוג שרב. אז הכלה מתקשרת לאמא, אמא, די, אותו מורב איתי, אני בא לגור איתך, די, נמאס לי. אמרה לאמא, לא, הוא צריך ללמוד לקח, אני בא לגור איתכם. אבל, יש מעלות בחסרונות, אבל בכל זאת, תחשבו איזה הרגשה נוראית, איזה הרגשה נוראית. יעקב נשוי לשתי נשים, ובמוצהר, וירא האלוקים אומר פסוק, כי שנואה לאה. לא שהוא שונא אותה חס ושלום, אבל יחסית לרחל, הוא פחות אהב אותה. איזה הרגשה נוראית להיות נאמבר 2, מספר 2. זה יכול לשבור בן אדם. מה? לכאורה, אם זה אני, או שהייתי שורף את המועדון. לא הייתי מסכסך ביניהם, עושה משהו. לא יכול ללכת עם זה, לא יכול ללכת עם הרגשה שכאילו אני מספר 2. זה קשה, קשה, קשה. זה יום יום, שעה שעה. אז איך היה להיכנס לדיכאון, להתייאש, להרים ידיים, לא יודע, להתגרש. תראו איזה גדלות, איזה גדלות. ואולי זה שלנו קצת מבט על החיים. לאה שנועד לבן הראשון קרא לו ראובן. למה דווקא ראובן? אומר חז"ל, היא אומרת, ראה השם בעוני. כי בכלל, הקדוש ברוך הוא ראה את הצער שלי. רש"י מפרש, מה זה ראובן? ראו מה בין בני לבין בן חמי. מה הכוונה? תראו, בואו נעשה השוואה, היא אומרת. בין הבן שלי, בין הראובן, חמור, צדיק כזה. לבין בן חמי. בן חמי, הכוונה, חמי אז זה היה יצחק. הבן שלו זה עשיו. היא אמרה לעצמה, מה עדיף? להיות אישה נאמבר 1 של עשיו, או מספר 2 של יעקב? היא ענתה לעצמה, ודאי שעדיף לי להיות מספר 2 של יעקב. אז גם אם מספר 2, זה לא שאני סתם אחת, זה לא שאני צריכה להיות בדיכאון, אני הייתי תוכנית בהידברות עם דוד האור. מה זה בחור חמוד, באמת. אמר, התמודד על אירוויזיון, אירוויזיון. תארו לכם, הוא היה נכנס, ובסוף זוכה מקום שני. זה לא היה גדלות? מה, היה חזר הביתה כמו קינג, קינג! זהו, שער, עם ראש... מה, מקום שני? מקום שני זה דבר אדיר, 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 מה? האדם ש... הוא משחק כדורסל, מכבי תל אביב, מכבי תל אביב. הוא בכלל עולה לחמישה פותחת. לא, הוא על הספסל כל החיים שלו, הספסל כל החיים שלו.
אבל הוא משבית בא, אני בא, מכבי תל אביב, אני מכבי תל אביב. לי היה חבר, אז אחרי שהתגייסתי לצבא, אמרתי לו, מה יש מה יעקב, איפה אתה? הוא אמר לי, סיירת מטכ"ל. אמרתי לו, וואי, אחי, כל הכבוד. אמרתי לו, מה אתה עושה שם, מה התפקיד שלך בכוח? הוא אמר, אני טבח. אבל אני אומר לך, הוא התגאה בזה. אני לא סתם טבח בשלישות, אני טבח סיירת מטכ"ל, שינה עליהם חומו. אני כאילו, לא, תבין, הייתי איתה בגיבוש, התחלתי. עכשיו, בואו, זה מה היה? לא משנה, אבל אני שייך לה, אני לא סתם איזה אחד. תראו איזה גדלות, איזה הסתכלות שונה, נכון? אני לא מספר אחד, אז מה? זה אומר שאני פחות טוב, זה אומר שאני לא יכול לממש את עצמי, גם אם אני מספר 2, גם מספר 2 זה גדול. זה גדול! הסר שנאה מלבך. היא יכלה הרי לאכול את עצמה, לחרחר ריב. ולא, ברוך השם, בסדר, אני מספר 2. המספר 2 של יעקב. זו הסתכלות אחרת לגמרי על החיים, אני אומר לכם. מאוד ריגש אותי. תקשיבו טוב. חז"ל אומרים, רק בהמשך לזה, כן? שכל אחד מאיתנו הרי עובר תקופות. ולא תמיד אתה מספיק להיות, מצליח להיות מספר 1. אפילו אתה מספר 2. במקום לנסות להוריד את השני, במקום לעשות כאילו להפריע לשני, זה המקום שלך? ותוציא ממנו את המקסימום. אתן לכם דוגמה. תראו הסתכלות אחרת על החיים. היה סטודנט, אנחנו עובדים עם סטודנט, יש פרויקט בארץ שנקרא נפש יהודי. זה פרויקט שכמעט נמצא בכל האוניברסיטאות, כל המכללות. הם מקבלים מלגה של ככה וכך סכום בחודש, ומגיעים לשיעורי תורה, חמודים כאלה. היה סטודנט בשם דניאל. סטודנט חמוד כזה, על מלגה, היה באמת בחור טוב. לא לאף מישראל, ההורים שלו נהרגו בתאונה שהוא היה בן 3. הוא גדל אצל סבתא שלו. סבתא שלו גידלה אותו, תמכה בו, עזרה לו, הכל, הכל, הכל. סבתא שלו התחילה להיות זקנה, ולאט לאט, אין מה לעשות, זה מציאות. היא חלתה בעד כליות, על הסכרת, והיא הייתה צריכה לעבור לאיזשהו דיור מוגן כזה. אז הם באו להעביר את הציוד שלה, כאילו להעביר אותה דירה, אין מה לעשות, הוא לא יכול לטפל בה, הוא אוהב אותה מאוד, היא גידלה אותו. ותבינו טוב שהיא גידלה אותו, כל העובדות סוציאליות ניסו להוציא אותו ממנה, כי היא לא רק שאיבדה את הבן שלה ואת הכלה שלה, לא רק מישראל, אלא גם איבדה את בעלה חודשיים לפני כן, כאילו ממש לבד. אבל היא נמתה כזאת חיובית, ככה חייכנית, והוא נשאר אצלה. ועכשיו הוא העביר את הדירה. אז כשהעבירו את הדירה, אז באו הסבלים להעביר את הציוד שלה מהבית. ותראו דבר מדהים. היה לה פסנתר בבית. עכשיו, הוא ידע שסבתא הייתה מנגנת פעם, פעם, פעם. כאילו, היה לה תמונה שהיא סולנית כזאת, איזה יפה. אבל כשהוא ניסה פעם לנגן, הפסנתר היה כזה... לא, כאילו לא מכוון כזה. הם באו לסבלים להעביר את הדברים, הגיעו לפסנתר, באו להעביר את הפסנתר. פסנתר שוקל טון, טון. אמרו לו, מה זה, אבנים בפנים, מה הולך כאן? הוא אומר, לא בדלתי אף פעם. הוא פותח את הפסנתר, הוא רואה בפנים דפים, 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 כאילו הם קופצ'צ'ים, פתקים, פתקים, מלא, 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 מלא פתקים. הוא לא מבין מה זה, מי זה? כותל? לא. הוא פותח פתק, הוא רואה, כתוב שם, ריבונו של עולם, תודה רבה על הנס שעשית לי, שזכיתי להתקבל לעבודה. עוד פתק. בורא עולם, תודה רבה, שזיכית אותי שם קרה לא התקלקל לי. עוד פתק. בורא עולם, תודה, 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 תודה. כל הפסנתר, כל הפסנתר, מלא, מלא, מלא בפתקים, על כל דבר קטן, קטן, שבורא עולם עשה לסבתא שלו, והיא מודה לו. על כל דברים שוליים שלא היית חושב להגיד תודה, לא היית מדמיין להגיד תודה. תודה, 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 תודה. הפתק האחרון, כבר הסבלים הלכו כבר מזמן. נשאר על הפתקים, כאילו, בקטע שלו. זה נחמד. הפתק האחרון שגרם לו לבכות ולא לקרוא יותר, היה הפתק הבא. ריבונו שלום, תודה רבה על הנס שעשית לי. אמנם לקחת לי את בעלי, לקחת לי את הבן היחיד שלי ואת כלתי, אבל נתת לי במתנה את דניאל. אני מודה לך על הנס הגדול שעשית לי. אמרתי לעצמי, ריבונו שלום, תראה איזה עולם הפוך. במקום להתלונן, למה לקחת לי את זה? למה לקחת לי את זה? למה השארת לי איזה ילד עכשיו לטפל בו? בדיוק ההפך. בדיוק ההפך. הסר שנאה מלבך. חז"ל אומרים, אדם לפעמים שונא כמו ממורמר. לא משנה על מישהו, על משהו שלקח לו, עשה לו. אז אני יכול לכעוס על מישהו שכביכול לקח לי, הנה, את הבן או בת הזוג שלי.
למרות שאין כזה דבר, אתם יודעים, היה לי, אמרתי, תוכנית בהידברות, אז כל פעם מביאים איזה מישהו כאילו מפורסם כזה, ואני כאילו אחד על אחד. אז הביאו עורך דין בשם בני דון יחיה, יחיה, אמר לו. הוא גם קטע של זוגיות וזה, כאילו, סלמה. זוגיות, הוא אמר לי, הייתה פעם איזו אישה, אתה אמרה לבעלה, אולי נשחט איזה כבש ליום הנישואים שלנו. אמר לה, הבעל, מה השם הכבש על טעות שעשה חמור לפני שנים? נפה. אבל אל תתרגש, מה? קצת קשה לפעמים. כמו בצבא. זה שהגיעו שניים חבר'ה, שני חבר'ה לצבא. הגיעו לבקו, אנחנו רוצים להתנדב חיל הים. חיל הים! בא לביום הקצין, הקצין שואל אותם, אתם יודעים לשחות? מסתכל אחד לשני, אומר, יעקב, אומר לו, איזה דמיונות, אמרת לי, סטילים, צוללות, אין להם סירות בכלל. מה זה? אתה עם הסטילים. אמר לי הרב הזה, איך קוראים לו, בני יחיה הזה, בני דון יחיה. הוא אמר לי סיפור שקרה אצלו בקליניקה, כאילו באו אליו זוג לגישור. תראו דבר מדהים. היה זוג שהיה בחור שרצה איזה בחורה מסוימת. שומעים צעירים כאילו. בן 17 כאלה, זה התלהב ממנה, יאללה, זה... והיא לא רצתה אותו. לא רצתה אותו. טוב, הוא נשבר כמעט, באמת נשבר, רצה אותה, והיא לא רצתה אותו. התגלגל שהיא התחתנה. וכאילו הם נפרדו, לא ראה אותה, הגיע לגיל 35, פתאום פוגש אותה. וואי, מה נשמע, מה קורה? עכשיו שהם היו, אז שהוא רצה אותה מרוב האהבה שלו אליה, מול הבית שלה עשו בדיוק מדרכה. עכשיו אתה מכיר את זה שעושים מדרכה, אז איך קוראים לזה, המלט, הבטון, הוא כאילו קצת רוטט כזה, אתה יכול לצייר עליו מה שאתה רוצה, נכון? שמים את היד שלך, את הנעל, יש כל מיני רעיונות. אז הוא עשה לב, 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 עם שתי אותיות של השם שלו, כאילו השם שלו ושם שלו. חץ באמצע, אתה יודע. זה כאילו להביע את אהבתו אליה, אהבתו אליה. אבל הלב לא יצא מנוקים, כן נגמר הסיפור. אחרי 30, הוא בן 35, הוא פוגש אותה. פוגש אותה. מה נשמע ומה קורה? מה איתך? אומרת לו, אני גרושה. יש לי שתי בנות. מה, וואי? יש לי הזדמנות. אני נכנס לתמונה עכשיו, נכנס לתמונה. התחילו לצאת, טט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 
ילדים, אתה נשואה, אתה גרושה, יש לי ילדים. אמרו ההורים בשום פנים ואופן, לא רוצים, למה? למה גרושה? מה פתאום? לחצו, לחצו עליו. לא עשה כלום, הגיעו לבני דון יחיא, נסו לפשר, משהו, איכשהו. אתה יודע מה שבת ההורים שלו אמר? הוא אמר להורים שלו, בואו איתי רגע. הוא לקח אותם למדרכה. אמרתם, הורים? זה מגיל 17 אני רוצה את זה. מגיל 17. ההורים שלו ראו את זה, התחילו לבכות, אתם יודעים? והם נתחתנו בסוף. למה אני אומר לכם את זה? משתי סיבות. סיבה אחת, מה שלך יהיה שלך. אף אחד בעולם לא יוכל לקחת את זה ממך. זה יגיע אליך בסופו של דבר. אתה לא יודע איך זה יצא בסוף. סופר על ביל והילי קלינטון. נסו לך במכונית השרד. השרד, הגיעו לתחנת דלק. אז פתאום הילרי קולט, כאילו, מכירה את המתדלק. וואי, היית בתיכון. ילדת עליו, וואי, how are you? הם היו כאילו בקטע נחמד כזה בתיכון, כאילו. היא חוזרת לאוטו, אז ביל אומר לה, הילרי, you see? תאריכי, תאריכי. אם היית מתחתנת איתו, היית היום אישה של מתדלק, מתדלק. אמר לו, מיסטר ביל. www.bill.com היא אומרת לו, אם אני הייתי מתחתנת איתו, הוא היה נשיא ארצות הברית. פנטן, כל הנשים. בקיצור, אמרנו, הסר שנאה מלבך. לאה עומדת בניסיון קשה, קשה, קשה. לדעת שהמספר 2, אבל בעצם זה המספר 1 שלך. בוודאי שזה דבר גדול. להסיר שנאה כלפי אחרים וגם כלפי עצמי.
להפסיק להאשים את עצמי כל הזמן, אני לא מספיק בסדר, אני לא מספיק טוב, בטח אלוקים לא אוהב אותי. לא. יש סיבה לכל דבר. עכשיו תקשיבו לזה איך זה עובד. החליפו שמות בתורה. מה זאת אומרת? לאברהם פעם קראו אברהם, בלי ה'. שינו לו את השם, כתוב בחז"ל, אברהם לא מוליד, הוא לא יכל להוליד עם השם הזה. שינוי השם משנה מזל. ממילא קראו לו אברהם, והשם הראשון, אברהם, נעלם. אף אחד לא יודע, אף אחד לא משתמש בזה היום. שרי, אשתו, קראו לה פעם שרי, החליפו לה את השם לשרה. מצוין. רואים ששינוי שם משנה מהות, וממילא השם הקודם נושר, נעלם. בפרשה של השבוע, או בכלל, כן, בלי קשר לפרשת השבוע דווקא, ליעקב שינו את השם. הוא נאבק עם המלאך, היה לו מלחמה קשה כל הלילה, ובסופו של דבר הוא מקבל תואר כבוד, משנים את השם מיעקב לישראל. כי שרית, מלשון שררה, אתה עלית בדרגה. מהיום יקרא שמך ישראל. אבל אנחנו יודעים שהשם יעקב לא נעלם. אל תירא עבדי יעקב, וכן הלאה, יש הרבה מאוד פסוקים שמדברים דווקא על יעקב. תולעת יעקב, וכן הלאה, דוד המלך אומר. למה פה השם לא השתנה? לכאורה, היה צריך גם להשתקף, אין יותר. כי לכאורה, מה זה יעקב? אומר הפסוק בישעיה, והיה העקב למישור. יעקב זה דבר לא ישר. עקום. לכן אומר פסוק, אותו דבר, עשיו אמר לו, ויעקבני זה פעמיים. כאילו, שיקר אותי. לא דבר ישר. ישראל זה ישר כל, דבר ישר. יעקב זה דבר עקום. אז לכאורה תחליט מה אתה. או שאתה יעקב אז אתה לא ישר, או שאתה ישר ואתה לא עקום. אז למה שניהם נשארים? יותר מזה. כתוב בספרים הקדושים, שיעקב משום עקב, החלק הנמוך ביותר אצל האדם. ישראל זה אותיות לי ראש. ישראל אותיות לי ראש. כביכול מכף רגל ועד ראש. זה שני עולמות, כביכול, שני עולמות. ושני העולמות האלה קיימים. בא הזוהר ומגלה בעצם יסוד, שבכל אחד מאיתנו יש כביכול את הקיצוניות הזאת. מצד אחד אני יעקב, מצד שני יש לי פוטנציאל להגיע לישראל, להגיע לראש. אבל שימו לב איך זה עובד. בחטא אדם הראשון, מביא הזוהר, שהנחש, הוא הסמל של יצר הרע, של מלאך המוות. איזה בא לך, חזר מהלוויה של אשתו, לא פעם ישראל, נפטרה, רץ הביתה, מהר. הרב אמר לו, לאן אתה רץ? אומר, מלאך המוות, לא יודע מה הוא לקח, שלא יתחרט. תברח. בקיצור, הנחש הוא הסמל של כל ה... אומר הפסוק, הוא, הקדוש ברוך הוא אומר לנחש, הוא, הכוונה האדם הראשון, הוא ישופך ראש, ואתה תשופנו מה? עקב. זאת אומרת, הוא מגלה לנחש את הסוד. אם אתה רוצה להפיל את אדם הראשון, או את כל אחד מאיתנו, כפרט או ככלל, תפוס אותו בעקב שלו. אתה תשופנו עקב. הוא ישופך ראש. אם הוא ירצה להינצל ממך, הוא יפגע לך בראש. זאת אומרת, הוא יפעיל את הראש שלו כדי להינצל מהראש שלך. אבל אתה רוצה להפיל אותו? זה נקודת תורפה שלו, זה עקב אכילס. מכירים מה זה? עקב אכילס. לא יחי, לא יחי, לא יחי, מחף, כן? אכילס. מי זה היה אכילס? אני לא ככה סגור, אבל כאילו יש שתי מיתולוגיות שונות. יש אחד, אומרים שהוא היה כאילו שר צבא כזה רציני, חטף חץ ברגל, גמר אותו. לכן זה כאילו עקב אכילס, זה הייתה נקודה הכי חלשה שלו. יש מיתולוגיה אחרת שאימא שלו הייתה נינפה כזאת, לא יודעת כלום, היא הטבילה אותו במים קדושים כאלה. עכשיו, איך היא הטבילה אותו? איך היא הטבילה אותו? היא תפסה אותו בעקב, היא הטבילה אותו ככה. אז המים האלה הגינו על כל הגוף שלו, אבל לא על העקב, כי שם היד שלה הייתה. אז זו הייתה הנקודה הכי חלשה שלו. אפרופו, הטבלה. חייב להגיד לכם משהו, אל תכעסו עליי, אה? היה משפחת כהן, היה להם מפעל למסמרים, מפעל למסמרים. בקיצור, שנים, אתה יודע, האבא של הסבא, הסבא, האבא, כולם במסמרים, כולם מסמרים. יום אחד האבא אמר לבן שלו, כבר בן גדול, די חלאס, בן, אני כבר 30 שנה, כל היום מסבירים, מסבירים, מסבירים. אני רוצה קצת נופש עם אמא, טוס לחול לחודש. נהל את המפעל. אמר לו, הבן, אני לא בעניינים של זה, אני איש שיווק, אתה יודע, אני בוגר תואר שני, אני כאילו, אתה יודע, פרסום, זה השטח שלי, לא בן מסבירים, לא. אמר לו, זה פרסום, פרסום, יש מספיק מסבירים במחסן, אל תהרוס, זה עובד לבד. מה בסדר? אחרי שבוע, הוא בחול. הבן מתקשר לו, אבא, ברוך השם!
אתה יודע, כל המסגרים נגמרו! בוא תחזור מהר! אמרו לו, אבא, מה עשית? פרסמתי משהו חבל על הזמן. אבא מגיע, כולו מפחד, הוא רואה פוסטר ענק. ישו צלוב, כתוב למעלה, מסמרי כהן מחזיקים למעלה מ-2,000 שנה. שו, אבא רואה את זה, אומר, תגיד לנו, מה לה? אתה מחפש את יושב לנו? אתה יודע כמה רדיפות, כמה עושה צלב, כמה פרעות, תוריד את זה מהר, תוריד! בא לו, סליחה, לא, הייתי רק כוונתי לטובה. אבא חוזר לחול, קבל טלפון אחרי שבוע. אבא, בוא מהר, מהר! כל המסמרים נגמרו עוד פעם! אמרו לו, אתה מתאר את התמונות שלך בתמונות! אמרו, בוא, יהיה בסדר. הוא מגיע, אמר, מה עשית? הוא אומר לו תמונה אחרת. מראים צלב ריק, כאילו צלב בלי כלום. כתוב, אם היה לך מסמרי כהן, זה לא היה קורה. כאילו הוא ברח, אתה יודע, קיצור, לא, סתם שנתחזק בזה, באמת. להתחזק עשר, עשר דאגה מראשך, באמת. אדם, הראש שלו, במקום להיות עסוק בדברים טובים, חיוביים, כל היום דאגות, דאגות, דאגות. הייתי בארצות הברית הרי. לא מזמן חזר לפני חודשיים, זה כבר מתחזם. סיפור לי שם על ישראלי, אולי סיפרתם את זה פעם, אני לא זוכר, אבל שמעתי את זה שם עוד פעם. היה ישראלי, ירד מהארץ, עושה את ביזנס, כסף, מני, מני. הלך, פתח שם מפעל לסקיות ניילון. יפה, מפעל טוב. סקיות, התחיל בקטן, עלה, גדל, גדל, גדל. עכשיו שימו לב טוב. כל אחד מאיתנו קורא סקיות, כאלה של אוכל, מכיר את זה, אבל... כתוב 100 סקיות בסקיק. האם ישנם 100 סקיות באמת? מישהו בדק פה? לא. יפה. אז הוא בתור ראש ישראלי כזה קרימינל. אומר, יאללה, בוא נוריד 5. אף אחד לא ישים לב, 5. הוריד 5. אחרי זה ראה, אף אחד לא עולה עליו. אמר 7. ראה, אף אחד לא עולה עליו, נתנו ראה, 10. עד שהגיע ל-12. 12! 88 בסגיד, מה קרה? מי שיתקשר, וואי, טעות, נפצה אותך. אין בעיה. אבל אף אחד לא יתקשר, אף אחד שום דבר, איזה חיים, איזה... למפעל זה חיסכון של מיליונים. יפה, סף שימו לב טוב. הבחור התחיל להתקרב לתורה, חזר בתשובה, הבין, יש דבר נקרא גזל, גזל. לא תגנוב, נאמר בתורה. עכשיו הוא בבעיה, למה כתוב שאם אתה גנבת משהו, צריך להחזיר למי שגנבת ממנו. לא חוכמה שתחזיר למישהו אחר, מה חוכמה? אתה גנבת ממשה, הוא מחזיר ליעקב, מה, איפה, איך זה הולך ככה? עכשיו, איך הוא יכול להחזיר למישהו גנב ממנו? הוא בבעיה קשה. הוא גנב כבר מאלפי אלפי אלפים, זה גלגולים של גלגולים, איפה הוא ידע? הוא בא לרב, כבוד הרב, מה עושים? אמר לו הרב, תשובת המשקל. מה הכוונה? מהיום אתה שם מקום 100? 112. בכל שקית, 112. ואז לאט, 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 זה יחזור, בורא למסעדה, שיגיע לכל מי שצריך. אמר לו, לא, זה המון כסף עכשיו, כאילו. אמר לו, מה שרווחת, תעשה. התחיל לשים 112. כעבור כחודשיים, כל בוטק האמריקאי החליט לבדוק מפעלי ניילון. בדק מפעל מפעל וגילה דברים נוראים. פה יש 95, פה יש 97, ופתאום המפעל של הישראלי, 112. פרסמו אותו לטובה, ראיינו אותו בכל החדשות. איזה גדלות, איזה בן אדם. אמר בשקט, ראיתם, הבכתי פעמיים. גם ש... וגם אחרי זה שילשתי את המחירים שלי. ראית? לא להתרגש, חמוד שלי. כי מה שנקצב לך אתה תקבל, ומה שלא נקצב לך אתה לא תקבל גם אם תעמוד על הראש. הסר דאגה מראשך. אמרת לך, מה שתרוויח, מה שלא נקצב לך אתה לא יכול. אפרופו 5 שיעורים בהתחלה. תן לדוגמה, היה בן אדם שנולד ביום חמישי, תשימו לב טוב, בחודש החמישי, בחמישי לחודש, ב-1955. יפה? מן הסתם מספר המזל שלו 5. יפה. בגיל 55, הבן אדם הלך למרוץ סוסים. ראה שבנתיב החמישי יש סוס שקוראים לו חמסה. מה צריך יותר רמז מזה? ויותר מזה כתוב שמה שמי שמאמר עליו זוכה 1 ל-55. זאת אומרת, שם את הדולר, אתה זוכה 55. שים 100 דולר וכן הלאה. הלך הוציא מהבנק בכוונה, 5,555 דולר, שיהיה עגול איפה. הימר על חמסה. שיהיה ראשון, הגיע, הימר! באמת, חמסה הגיע מן הסתם, 5. אני לא מבין שזה הולך להיות ככה, מה אתה מאמר עליו? בקיצור, ציבור יקר, אני חוזר. ישראל ויעקב, שתי בחינות באדם.
בחינה אחת של לירוש, בחינה מאוד מאוד גבוהה. ישראל, גם ישורון אנחנו נקראים. ראשון ישר, אדם באמת רוצה, הראש שלו ישר, ראש ישר. מצד שני, העקב, החלק הנמוך ביותר אצל האדם. פה נקרא לזה היצר הרע, מלאך המוות, תופס אותך. מה הכוונה? לכל אחד יש נקודות חלשות, כל אחד. נקודות נקרא לזה תורפה. והכוח הרע הזה, שנקרא לזה יצר רע, נוגע לך דווקא שמה ומחליש אותך. עוד לך הגשה, אתה לא תצליח. אתה לא שווה. אין לך סיכוי. מי יתחתן איתך? כל מיני דברים לגרום לי חלישות הדעת. לכן שימו לב טוב, אנחנו נקראים על פי חז"ל דור איך? עקבתא דמשיחא. אנחנו דור שנקרא העקב, דור עקבתא דמשיחא. יש לו שתי בחינות. בחינה אחת, שהעקב הוא מאוד מחוספס. אין לו כמעט הרגשים. עקב, כמעט מה שתעשה לו זה לא כך ישנה לו. תלטף אותו, תנקור אותו, כמעט אין לו אצלו ככה. הוא לא מרגיש. אנחנו דור שההרגשות שלנו קצת מחוספסות. אנחנו לא מספיק רגישים. או בגלל שאנחנו נשחקנו, אני אומר את האמת. תשאל את סבא שלך בעיירה היהודית, אם היו שומעים שיהודי רצח יהודי, זה היה טראומה, זה היה כאילו הלם, לא יכול להיות מה זה. היום, אתה פותח כל יום את האינטרנט, אתה רואה זה נפל, זה נשרף, זה רצח, זה... כאילו, בסדר, בסדר. חס ושלום, אני אומר, לעצמי, אתה קצת נשחקת, חמוד שלי, נשחקת. אתה עובר לסדר היום, די, בסדר, יהיה בסדר, יהיה בסדר. ולכן, העבודה שלנו זה כן להחזיר את ההרגשים כלפינו, כלפי הזולת, איך השני מרגיש, איך אני מרגיש. ולכן הדבר האחרון צריך להיות, תשמח במה שיש להסתפק במועט, אבל תאריך דברים קטנים. חז"ל אמרו שיעקב אבינו, כאשר הוא העביר את הנשים שלו, את הילדים שלו, הוא חזר אחורה על פחים קטנים. הוא שכח כמה דברים קטנים. אנחנו דור כזה, זה יש לך מחפת לך, דור של חד פעמי. דור של חד פעמי. השתמשתי בקוס, גמרתי, אני זורק אותה. לא מעניינתי מה כל הקוס רגח. והנמשל, כל אחד ייקח את עולם שרוצה. אני אומר את זה מפורש, אנחנו כזה, דה, בסדר, בסדר. ממשיכים הלאה בחיים, ממשיכים הלאה בחיים. זה לא ככה עובד. כל דבר שאתה עושה הוא משמעותי, הוא משפיע. אתם רק דוגמה אחת, של רגישות. תראו דבר חזק מאוד, אני מאוד התרגשתי מזה. הייתה אישה, היא סיפרה על עצמה שלא הלכה מישראל בגיל 7, היא קמה בבוקר, שלא תדעו מצרות בחיים, היא קמה בבוקר והתחילה לגמגם. ילדה בת 7, קמה בבוקר מגמגמת. היא אמרה שזה בגלל כמה דברים, אמרו שלה אמרו להתגרש, אז בבית היה מתח מאוד גדול, גם אם ההורים מתעלים על עצמם, כן? ולא עושים את זה, לא רבים מול הילדים, הילדים מרגישים לא טיפשים, תדעו לכם. ילד הוא לא טיפש, הוא מרגיש הרבה יותר מה שאתה חושב. והילדים הרגישו, והיא לקחה את זה מאוד קשה, כי היא הייתה כביכול הבת הגדולה, והיא לקחה את זה מאוד קשה. מעבר לזה, בבית ספר היה קצת לחץ, כיתה א', ב', מעבר של כיתה היה קשה, ודבר שלישי, עברה איזשהו טראומה, היא לא רוצה לציין מה בדיוק, אבל עברה גם טראומה קטנה, שהכל ביחד, היא קמה בבוקר, מגמגמת. עכשיו ההורים עוד הוסיפו שם למדורה, ניסו כאילו, דברי רגיל, מה הבעיה? כאילו, אל תנשמי שאני מדבר. זה עוד יותר החריף לה את הדברים, והתחילה לגמגם נורא נורא קשה. זו ילדה בת 7, שלא תדעו מצאון. לקחו אותה לרופאים, לספיץ' תרפי, כל מיני דברים כאלה. אז ניסו ללמד אותה, שאל תדברי בלחץ, כחלט את מגמגמת. אז היא לא נתקעה במילה, לא. מה שהיא עושה, היא חושבת, מה אני רוצה להגיד, ואז היא פועלת את המילה. חושבת, פועלת את המילה. אז זה לוקח לה זמן. עכשיו אנשים באים במילה, איך קוראים לך? כאילו מתכוננת. אנא המתן ותענה לפי התור. לוקח לה זמן, איך קוראים לך שאלת אותך? ואתה, רבקה. לפני שהוא התייאש כבר, היה יוצא איזה מילה. עכשיו זה היה קשה, זה היה ביזיונות, אני אומר, זה שלא נדע מצרות. היא גדלה עם זה אבל, היא גדלה עם זה, אין מה לעשות, אין מה לעשות. וזה תקשיב טוב, לפעמים אין מה לעשות. אני זוכר שהיה לי חבר, שמעתי אותו, הוא אדם מבוגר, הוא סיפר שבששת הימים, תקשיבו טוב, ראינו שני חיילים ברדיו, שני חיילים שעברו במצב של... פיגוע, רימון יד שהשתחרר, התפוצץ, בקיצור שניהם נפגעו באותה פגיעה, היד שלהם נחרטה. שני חיילים שוכבים אחד יד השני, אותה פגיעה. רק זה יד זאת, זה יד השנייה, לא משנה, אבל שניהם בידיים. ראינו אותם בטלוויזיה, או ברדיו, מה שהיה זה. שאלו אותם, תגידו לי, מה אתם אומרים? אמר אחד מהם,
אני מודע למציאות שלי. עכשיו כולם סביבי, הרמטכ"ל היה פה, שר הביטחון, קיבלתי צל"ש, קיבלתי עוד כבוד, באמת, מחיאות כפיים, עכשיו אני כולי, עכשיו סלב כזה קטן. עוד חודשיים כולם ישכחו ממני. עוד חודשיים אני חוזר הביתה, אני נשאר עם הגדם שלי, עם הקשיים שלי, אני צריך לחפש עבודה חדשה, אני צריך להתרגל עכשיו איך לנהוג, אני צריך להתרגל 21 אלף דברים חדשים, ואני מצטער, הוא אמר, אני מצטער, שהכדור לא פגע קצת יותר לאמצע, זה הכל. במקום ביד, בלב. כי החיים שלי כבר לא חיים, זהו. אני לא אוכל, לא, זה נגמר, נגמר, נגמר. חיה לידו, אותה פגיעה. הוא אמר, נכון, אני מודע למצב שלי, אני לא חי באשליות, אני יודע שאני אצטרך להתרגל דברים חדשים, אני צריך להחליף עבודה. אבל זכיתי בחיים שלי. ברוך השם אני רואה. ברוך השם אני שומע. ברוך השם אני יכול לרוץ. אני יכול לרוץ. יש לי חברים של צלנו הרב לא. אני יכול לרוץ. איזה זכות יש לי, איזה כיף. קיבלתי את החיים במתנה. שני אנשים על אותו מקרה יכולים להשתכל להפוך לגמרי. תראו מה, עד כמה הכל הכל תלוי בנו. אני אומר את זה לעצמנו. אתה יכול להיות יעקב, אתה יכול להיות ישראל. שני נצאים אצלך. אתה תבחר. בקיצור, היא הגיעה לסמינר, סמינר הכוונה היא בחורת חרדית, היא הגיעה לסמינר, זה כמו תיכון גבוה פה, תיכון. בתיכון היא למדה המזכירות. היא סיימה את התיכון, נקרא לזה, היא באה להתקבל לעבודה, שום עבודה לא קיבלה אותה. איך שהתחילה לדבר, החוצה, החוצה, החוצה. לא קיבלו אותה, וזה הביזיונות כאלה, זה כבר ריטואל קבוע. היא מגיעה, מתחילה לדבר, don't call us, we call you. נגמר הסיפור, עוד מפטר אותה, עוד מפטר אותה, זה הגשה קשה שלא תדעו לצורות בחיים. ימר אני אחלף מקצוע, כי מזכירה אולי צריך לדבר בטלפון הזה, עברה להנעת חשבונו. למדה שנה שלמה, השקיעה, חיפשה עבודה, שוב פעם התייאשה. כי אף אחד לא מקבל אותה. עד שהיא פתאום חברה שלה אומרת לה, יש פה מודעה בעיתון, אז מפעל רציני מחפש מנהלת חשבונות. לכי על זה. עכשיו זה כבר אחרי מיליון יאושים. היא הלכה בכל זאת. היא מגיעה, תקשיבו טוב, אומרת לה, מזכירה, תיכנסי. יושבים לבחון אותה כביכול, לא סתם איזה מנהל כוח אדם. המנהל של המפעל, איש קשרי לקוחות ומנהל כוח אדם. שלושה גברים, כל אחד חושב את עצמו יותר מהשני. מה שאתה אגיד, איך קוראים לך? היי רק רעתה מתחילה, גם היא לא אותה מגמגמת. אז התרגשה, מאוד מאוד התרגשה, וכאילו, איך קוראים לך שלנו? רבקה. איפה למד? בית ספר פרטי, בית ספר כללי. לא הבנת השאלה? איזה בית ספר למדת? והיא כאילו... כאילו אחד מסתכל על השני, כאילו יאללה, חפף אותה וזריז, נו, זריז. ואז פתאום נהל המפעל אמר לה, אתה רואה מחר ב8, את מתחילה לעבוד פה. עכשיו, היא לא מבינה איפה זה בא לה. גם הם, השני החבר'ה הכי מסתכלים על המנהל, כאילו... אתה רואה מחר, תראה למזכירה שתקרא את הפרטים שלה, מחר אתה רואה ב8, מזל טוב, את מתחילה לעבוד פה. היא רצתה להגיד תודה, אבל לא יצא לה. מרוב ההתרגשות, אז היא התחילה לבכות. פשוט בכתה, בכתה, בכתה. אז המנהל כוח עבודה אמר לה, לא צריך לבכור, בסדר, קבל, זה לא... למנהל, לא מבין, את לא סמנכ"לית, כן? זה... מנהל חשבונות, זה לא... אבל היא פשוט, לא, לא, היא בוכה. והיא פתאום רואה שהמנהל עצמו גם כן בוכה. ופה זה נהיה קטע רגיש. היא יצאה חזרה ב8 למחרת לעבודה, התחילה לעבוד, אמרה, עכשיו אני הוכיח את עצמי, שיראו כמה היה כדאי להם לקחת אותי. השקיעה, השקיעה, באמת השקיעה. הוא נראה לה קשה מהדיבור, אבל היא השקיעה המון, המון השקיעה. כל חג הייתה שלחת למנהל איזשהו ככה עוגה או משהו כזה, כי הוא קראת טוב, קראת טוב. ברוך השם עבר, עבור שנים התחתנה, והבן של המנהל היה לו בר מצווה. אז כי הוא קראת טוב, אחרי 5 שנים כבר, היא רצתה להביא לו מתנה ככה יפה, אז היא ובעלה קנו משהו חרוט כזה יפה, ובאו יום לפני למנהל, הביתה כדי לתת לו מתנה. ואז אמרה לו למנהל, סליחה שאני מחטטת. אני חייבת לדעת למה קיבלת אותי לעבודה. אז המנהל מסתכל על אשתו, כאילו להגיד או לא להגיד, ואז אמר, אני אגיד לך. לפני 5 שנים הבן שלי היה בן 8. הוא קם בוקר אחד מגמגם. מגמגם. עכשיו אני הייתי בחול, אשתי הייתה בבית, אתם יודעים איזה לחץ זה? חס ושלום. היא מתקשרת בלחץ, כאילו לא, הוא מגמגם, הוא מגמגם. בהתחלה היה לך שהוא צוחק עליהם, אבל הוא מגמגם. יש לפעמים פחדים כזה, אני חייב לספר לך משהו. היום קיבלתי, מה זה? סטירה לפנים. נפגע לי האגו חסם. למה? אשתי, פתאום אומרת, איכס, מגעילה. אמרת לי, מי אמרה את זה? היא לא אמרת לבנות שלנו חס ושלום. אז אני מגיע, היא אומרת, תראה את החתולה המגעילה הזאת. איזה גלגול של איזה, לא יודע מה. עומדת חתולה, בלי בושה!
הולכת ככה, אתה יודע, לאן? הסתכלת על... אמרתי, מי מתחיל עם אשתי? מי? אני יוצא אליה בשיא הצבים, זאת אומרת. אחת אולי, כי לא מתרגשת! אני משכה לך לאט! אמרתי לה, קשש! מסתכלת עליי? מה זה נפגעתי? אמרתי, איפה המורה? פעם היו מפחדים מני החדולים. אז אמרתי לאשתי, טוב, כנראה היא חלוקת, נו די, נתקע לי גם. אמרתי, כנראה היא חלוק... נו? איך קוראים לזה? קט, חתולת בית. אני אומר, כנראה היא חתולת בית, בגלל זה היא לא בורחת. זה קריאת ספר, זה חרדי, איזה חתולת בית? למי יש לך חתולת בית? גם תראה איך היא נראית. מי יקח אותה? לא קשור, אני סתם שופך את הלב, בסדר? לפעמים אתה מרגיש חסר אונים כזה, אתה יודע, מה אני עושה עכשיו, כאילו... אדיר עוד משהו. אבל, ככה דוד דאור סיפר לי, סיפר שהוא היה איזה מופע עם הפילהרמונית של ניו יורק, כאילו... התאמן כל היום, ככה התאמן. בא למופע, רצה להרביץ כאילו את השואו, פתאום... תחשוב איזה בושות אליה, תחשוב, כל הקהל. אפלוס, אפלוס. והוא אמור לתן את ההופעה של החיים שלו. אומר על המנהל המפעל, הבן שלי קם, הם גם... אשתי מתקשרת בחוסר אונים, מה עושים? אני לוקח מטוס, מגיע ישר לארץ, לוקחים אותו לכל המומחים שרק אפשר, אני אומר, תשמעו, אין מה לעשות, זה המציאות. לא, אין איזה סיבה מסוימת שזה קרה, אבל מאוד יכול להיות שזה יעלה, מאוד יכול להיות שהוא יישאר עם זה כל החיים, חס ושלום. הוא אמר, בתור מנהל מפעל של 250 איש, חרב עליי עולמי, תביני. כמה, לא, רק הבן שלי, רק הבן חרב עליי עולמי. ואז את באת לרעיון עבודה. איך שראיתי אותך, כשהתחלתי לדבר, אמרתי, יאללה, מה אני צריך איזה תיק עכשיו? מה אני צריך מגמגמים פה? מה זה השטויות האלה? חסר אנשים שירצו לעבוד במפעל שלנו? תפנה אותה בזריזות. פתאום חשבתי, סליחה, יעשו אותו דבר גם לבן שלי. גם הוא ירצה להתקבל לעבודה, וגם אותו ינפנפו כמגמגם. אמרתי, במקום, קבלת לעבודה. אמרתי, אולי יום אחד, אם הבן שלי ירצה להתקבל לעבודה, מידה כנאי מידה יעשו לו גם. לכן קיבלתי אותך. אז אשתו של המנהל מפעל, אמרתי, אני יכולה להוסיף על משהו? תדעי לך, שאחרי 3 שבועות הבן שלי קם בבוקר, זה עבר לו כאילו לא היה כלום. מסתכלת על הבעלה ואומרת, יכול להיות, אנחנו לא מבינים בזה. אולי משמיים, בורא לנו גרם לבן שלנו גמגום שאת תקבלי את העבודה. אנחנו לא מבינים חשבונות שמיים. על מה שנקצב לאדם הוא יקבל. האסר שנאה מלבך, האסר דאגה מראשך. הדבר השלישי זה להסתפק במועד ולהעריך מה שיש לנו. כמו פתקים של סבתא של דניאל. אבל כל זה ועוד, נלמד איך עושים, אחרי, מההפסקה. רב פנגר בשבילי זה הדלק. רב פנגר לימד אותי שרב זה לא מילה גסה. הוא בן אדם שמתאים אותך באנרגיות חיוביות. צריך לבוא לראות פעם אחת בשביל להביא. מדהים, מדהים, מדהים. הרב פנגר. מוזמנים. שווה לבוא. אווירה משגעת. לא יודע מה. בוא נחזור ונסכם מה שלמדנו היום. למעשה אמרנו יש 3 כללים לאושר. אמרנו הסר שנאה מליבך. למדנו שום שעבר שיש 2 מנגנונים לאדם, שכל ורגש או לב. אמרנו שעיקר האדם, זה הלב, הסר שנאה מלבך. והשנאה מקלגלת השורה. שנאה אמרנו זה כלפי אנשים אחרים. הגשה שלקחו לנו, עשו לנו, הפריעו לנו, עיכבו אותנו. למעשה האמונה האמיתית שמה שנקצב לי אני אקבל, כמו הסיפור עם הסקיות, או כמו הסיפור עם הלבבות, או איך שאני רק נרצה להגדיר את זה, בסופו של דבר אדם מקבל מה שהוא צריך לקבל. גם אם זה כביכול מתעכב. יש זמן לכל דבר. ככה שלמה המלך אמר, עת לכל חפץ. כל דבר יש את הזמן שלו. עת לבכות,
ועת לצחוק. ובמאמר מוסגר היה פעם אבא ש... שלח את ארבעת הבנים שלו לראות עץ תפוחים במקום מסוים, רחוק רחוק מהבית. והוא שלח את ארבעת הבנים אבל בתנאי אחד, שכל אחד יוצא לבד, והוא חוזר רק בזמן שהבן, הוא יוצא לדרך רק בזמן שהבן חוזר. זאת אומרת, בן אחד יוצא, כשהוא חוזר, הבן השני יוצא, כשהוא חוזר, הבן השלישי, וכן הלאה וכן הלאה. והוא רוצה שהם יתארו לו את העץ תפוחים, מה המצב שלו, כי הוא שתל אותו לפני הרבה הרבה מאוד שנים. הבן הראשון יצא בחורף, חזר. הבן השני יצא, אז כבר היה אביב, חזר. הבן השלישי יצא, כבר היה קיץ, חזר. והבן האחרון יצא בסתיו וחזר. כל אחד תיאר את העץ, הבן הראשון שהיה בחורף, אמר, מה, סתם, עץ עקום, בלי עלים, מסכן, נראה לי הולך למות. הבן השני שיצא באביב, אמר, מה פתאום, תפריתי עץ חמוד כזה, עם ניצנים חמודים, עלים לירקרקים כאלה, טעימים כאלה חמודים. הבן השלישי שיצא בקיץ, אמר, אפילו ראיתי פרחים וחלק מפירות. הבן השלישי, איזה פרחים, הכל היה פירות, מדושנים כאלה. כל אחד אמר, זה שטויות, מה, אני אומר לך, העץ לבלי עלים בכלל, אמר הראשון. השני אמר, מה, היה פרחים, אמר לך, אז איזה פרחים, היה פירות. הסביר למה אבא, יקיריי, מה שכולנו מבינים, כל אחד ראה את העץ בתקופות שונות, זה אותו עץ. רק כמו שעל העץ עוברות תקופות, כי האדם, עץ השדה, אה? עדיף שנה שתשאיר אותי לבד בסוף. אבל אדם הוא עץ השדה, ולכן גם כמו שבשנה או בעץ ישנן תקופות, גם בעץ יש תקופות. ואם אני הייתי מתייאש בתקופת החורף, לא הייתי זוכה להגיע לתקופת האביב, הקיץ וכן הלאה. חכה, יש תקופות. כמו בשנה, יש גם אצל האדם. יש תקופות של פרי, תקופות של פירות, פירות של, תקופות של עלים, תקופות של אין כלום. חורף כזה סתם, או ששלכת, כל אחד מרגיש שאתה מתפרק כזה, משליך מעליך את כל הדברים, זה תקופות חמוד שלי. לכן למדנו שלהסיר שנאה מהלב, אני חושב שאחד מהדברים החזקים ביותר זה קשר בין בעל לאישה, שלאה מוותרת על להיות מספר אחד של יעקב ומתנחמת, אבל לא בתור כאילו איזה מסכנה אני, להפך, ברוך השם, כן, זכיתי להגיע מקום שני, זה דבר גדול. מה, מקום שני, לא משנה באיזה משחק, באיזה תחרות, אולימפיאדה, זכינו להגיע, עצם זה שזכיתי בכלל, דבר גדול. שני חיילים, שתי פגיעות, שתי פציעות. אחד לוקח את זה כי זה סוף העולם הגיע. אחד אומר, לא, זה תחילת עולם חדש. שתי בחינות, אבל של שני צדדים של מטבע. ולכן, אמרנו שגם הסר דאגה מראשך. תפסיק לדאוג. חזרנו שדאגה, האות א' נמצאת, האות ג' נמצאת, האות ד' נמצאת, היי, איזה אות חסרה? האות ב'. חזרנו שדבר שחסר לאדם שדואג זה ביטחון. אם היה לו ביטחון, שבאמת יש דברים משמיים שאנחנו לא מבינים, אבל זה מסתובב בצורה הנכונה כמו שצריך להסתובב, אז לא הייתי דואג. רק אדם חושב, אני מנהל את העולם, אני מסדר את העניינים. תשחרר, חמוד שלי, תשחרר. רק תנסה לקרוא את המפה נכון. מה הכוונה? באיזה מכון פתולוגי כזה בארצות הברית, בא שריף. הוא מדבר עם הפתולוג, הוא אומר, יש פה שלוש גופות. הוא אומר, שלושתן נפטרו מחייכים. אתה יכול להסביר לי למה? אומר לו הפתולוג, הראשון, שם ירחם, הוא זכה בפרס הראשון בלוטו מיליון דולר. נגמר. השני, בישרו לו לא לאף אחד מישראל שחמותו נפטרה. אבל גם. השלישי נפטר ממכת ברק. אולי הוא חייך. הוא חשב מצלמים אותו. תלמד לקרוא את המפה נכון. על מה אני רוצה להגיד לכם? אם כבר היה איזה סכסוך, בסדר? אני אתן לכם איזשהו שלושה או ארבעה כללים. רשמתי את זה לעצמי. כללי ברזל, שתזכור אותם. שאם הדברים לא הולכים כמו שאנחנו רוצים, כשאנחנו מתחילים להסתכסך קצת, אתה מבין? מספר כללים. שלושה או ארבעה מקסימום, אני אגיד לך, תראו. כתבתי לעצמי ככה שאני גם אזכור. שאם אני רב עם... לא, לא חושב, אני לא רב. אבל כאילו, אני רב בריח, רב זרועות, רב חובל. אבל... מריבה חייבת להישאר מקומית, כלל ראשון. מה זאת אומרת?
לא להביא מהגנזך דברים שעבר עליהם הכלח. יש נטייה, איך שאתה מתחיל לריב? כן, אבל מה לפני 3 חודשים? לא עשית אותם דבר! בדרך כלל זה לא, אני דיברתי בלשון זכר, זה לא עובד. הוא לא זוכר כלום. היא אומרת לו. אז הוא אומרת, ב-25 שנה? גברת, בוא נריב על עכשיו, עכשיו. בלי להריב, מה שהיה, היה. לא כל מריבה שרבים, להתמקד, להתמקד, חבר'ה, להתמקד. בוא נפתור את הבעיה עכשיו. לא, מה שהיה נגמר, לא, אל תכניסי עכשיו. בוא נסגור חובות על עכשיו, דבר ראשון. דבר שני, זה לא בושה להיות זה שהתפייס. זכרו את זה. לא בושה להיות זה שהתפייס. זה שבקש סליחה. נכון, אתה התפסת גם פעם שעברה וגם לפני פעם שעברה. מה זה משנה? לא יקרה לך כלום. לא תאבד את המקום שלך, לא תאבד את המשרה שלך. תהיה מספיק גבר, גבר או את גברת. תתפייס אתה. תבקש סליחה, לא יקרה כלום. דבר שני. דבר שלישי, וזה חשוב מאוד, הזמן להתפייס. מה הכוונה? יש כזה קטע כזה לפעמים, אתם מתווכחים, ופתאום הוא סובב את הגב והולך לישון. קרה את זה? סדק או זה. עכשיו הוא אומר בלב, יאללה, מה אכפה לי? שתאכל אותה, שתאכל אותה. אני ישן עכשיו, אני ישן, חלס. ותקשיבו טוב, מי שעושה את זה מפסיד. מי שעושה את זה מפסיד. במאבק של יעקב עם השרו של עשיו, הרי הולך מכות בפרשה, הולך מכות. כל הלילה. בסוף, חזל אומרים, יעקב יצא צולע. ואומר המדרש, יעקב ניצח! יעקב ניצח! איך זה יכול להיות? אם אתה רואה שניים הולכים מכות, בסדר? אחד יוצא ככה, צולע. השני מדלג לו ככה בקלילות. מי ניצח? מי ניצח? הקליל. זה שצולע, הוא לא ניצח. איך יכול להיות שיעקב ניצח? אורי חזל יסוד. הם לא רבו כאילו מכות. כאילו בוא, לילה שלך מכות, די, מה שני יוצאים? המאבק היה מאבק רוחני, מילולי, קוסמי נקרא לזה ככה. ובסוף, ורק בסוף, שרו של עשיו הרים את היד. נתן לו מכה בה. מי שמרים יד בוויכוח הוא המפסיד. שימו לב טוב. נכון, ההוא עכשיו לא יכול ללכת. אתה הרמת את היד, אתה הפסדת. תזכור את זה טוב. מי שמרים את היד, מי שמרים את הכל. אתה באמצע ויכוח מרים את הכל, הפסדת. הפסדת. זה מראה שאין לך מה להגיד, כאילו, אתה יודע, אתה מרגיש שאתה מפסיד, נעלים, נעלים. אתה הפסדת, חמוד שלי. בזה שאתה כועס, זה רק מראה שאתה מפסיד. אם אתה נשאר רגוע, מה הבעיה? כן, כן. דבר כאילו רגוע. פשש, כל הכבוד לך. הרמת את הכל, הפסדת. הסתובבת לישון, הפסדת. ואני אומר לך מראש, תזכור מה שאני אומר לכם. חייבים לסיים את המריבה היום, היום, היום. יש כאלה גם, אמרו לי, לא, מדוע? יש עניין ללכת לישון, ואתה יודע מחר בוקר, זה יום חדש. אני אומר לכם מראש, כל ריב שהלכו לישון איתו, משאיר משקעים. תקשיבו טוב, כל ריב שהלכו לישון איתו, משאיר משקעים. ממילא, גם אם מחר זה יהיה אחרת, נכון, אבל לא פתרנו את הבעיה. הבעיה תחזור עם מס ערך מוסף. מה? המשקע של הלילה. זה משקעים, זה לא אותו דבר. תגמרו את הוויכוח היום, אצלי עד הבוקר, אל תלכו לישון, עד הבוקר, סגרו חשבונות. אבל תסגרו. בתנאי אבל, שימו לב טוב, שאתם לא טוחנים מים. יש מצב בוויכוח, כבר נגמר לך מה להגיד. ואתה חוזר עוד פעם, יאללה! תחנת את זה כבר. אין לך משהו חדש להגיד. זה רק כדי לדחוק את השני לפינה, כי אתה מרגיש שלא לא גמרת איתו עדיין. ברגע שאתם מרגישים שאתם טוחנים מים, תפסיקו. חלס, אין מה להמשיך עכשיו. כאילו, בסדר, בואו נבקש סליחה, בואו נגמור את זה. כי את אמרת את שלך, אני אמרת את שלי. אין עניין, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. תזכרו טוב. כדי להסיר דאגה מהלב, צריך להתחזק בביטחון. אבל הביטחון הוא בין השאר, אם אנחנו חיים בזוגיות, זה להרגיש שהשני מבין אותי. שהשני תומך בי. שהשני איתי. בוויכוח אתה מרגיש שכאילו הוא נגדי. אז בשביל שלא תשברו, כן? שתבינו איך הדברים עובדים, אני יש לי כזה מנהג בלי נדר, אני ככה, כל יום יש לי פרק של תהילים שאני קורא אותו ככה. וזה מחזק אותי, כאילו אני מאוד מתרגש מזה, באמת, זה... כל יום לוקח פרק אחד, ואני ככה קורא אותו, ואני, מה שדוד המלך אומר, כאילו אני מאוד מזדהה עם זה הרבה פעמים.
היום אני קראתי מזמור מספר כאילו גימל, סתר שלוש. תראו מה דוד המלך אומר, מסכן הבן אדם, דניאל סתם אומר לכם. מזמור לדוד בבורחו מפני אבשלום בנו. דוד המלך, הבן השלישי שלו, קראו לו אבשלום. אבשלום הבן שלו רצה לרצוח אותו. רצה להרוג את אבא שלו. תחשבו איזה הרגשה. הבן שלו רוצה לרצוח אותו. גם הסיבות הוא חזל, גם בגלל שחטא דוד בת שבע, זה עוד משהו שזה ככה כדוב שלח לו את זה. אבל אבשלום כעס כי היה מעשה אמנון ותמר, לא משנה, זה עניינים. אז הוא התעצבן, הוא רצח את אמנון. אבשלום, הרג את אמנון. ברח, חזר אחרי זה רצה למרוד באבא שלו. אז חזר אומרים פה בגמרא, מה זה מזמור לדוד? קינה לדוד. דוד היה צריך לבכות. לבכות, לבכות. הבן שלי רוצה להרוג אותי. אמר דוד המלך, אם נקצב לי שמישהו יוצא להרוג אותי, בורא עולם יכול לשלוח את זה על ידי איזה עבריין, עולם תחתון, על ידי איזה עבד שירצה לרצוח אותי. ברוך השם, זה הבן שלי. אז בן תמיד ירחם עליי יותר מאיזה אדם עולם תחתון, נכון? אז גם אם זה יבוא, אז זה הבן שלי. ברוך השם, מזמור לדוד, אמר תודה רבה. השם מה רבו צריי, רבים קמים עליי. אתה יודע, דוד המלך אומר לך, בוא תראה איזה פחד זה. מלך שלך רק, נקרא לזה חזית אחת שאתה מתמודד איתה, סבבה. אבל אם יש ממספר חזיתות, אתה יודע, אתה מרגיש שאתה נגמר. נגמר, חס, לא יכול. מפה נופל עליי, מהעבודה נופל עליי, מאשתי נופל עליי, מהבן שלי נופל עליי. אתה אומר לי, חלה, קחו אותי, קחו אותי, קראו אותי, אני לא יכול, אתה לא יכול, לא יכול. אומר דוד המלך, השם, מה רבו צריי, מה רבו צריי? רבים קמים עליי. רבים אומרים לנפשי, אין ישועתה לו באלוקים סלע. כאילו, עזב, גם אלוקים עזב אותך. אתה מגעיל את כולנו, אפילו אלוקים נגענו לך. עזב, אתה, אין לך סיכוי אתה. אתה כול לך, אז אתה לא הולך, אתה אוכל אותה. מה שאתה נוגע לא הולך, מה שאתה נוגע לא הולך, לא יודע. האלוקים ניתק אותך, ניתק אותך, אבל ניתק אותך. חס ושלום. אומר דוד המלך, ואתה השם, ואתה השם, מגן בעדי, כבודי ומרים ראשי. אדם בדיכאון, אתה מוריד את הראש, חלס. אומר, בורא עולם בכבודו מרצו מרים לך את הראש. תרים, חמוד שלי, תרים, אל תדאג. אני אבא שלך, מי מסוגל עדיין? בורא עולם מרים לך את הראש, מרים ראשי. קולי אל השם אקרא, ויענני מהר קודשו סלע. אומר, איך שאני קורא? ישר אתה עונה לי. אפילו שאני לא רואה את התשובה כרגע. אתה עונה לי. אה, לא רואה. הנה, אני רוצה להתחתן. אני מתפנית כמו אלפי תפילות, אלפי תפילות. תדעי לך, החתן בדרך. הנה הוא נוסע. הוא תקוע בפקקים פשוט. תקוע בפקקים. מה אתה יודע, מה... ישר! קולי לשם אקרא, איך שאני קורא, ויענני, הנה, זה כבר בדרך, רק יש איזה שטורות. ותראו מה אומר דוד המלך לקראת הסוף. אני שכבתי ואישנה. הקיצותי כי השם ישמחני. הבן שלו רוצה לרצוח אותו. רבים צערים, כולם קופצים עליו, והוא עוד ישן. איך אתה יכול לישון, חמוד שלי? איך אתה יכול לישון? אני לא יודע, כל הלילה לא הייתי ישן, לא הייתי ישן, רק מפחד, מה אני עושה? דוד המלך, תפסיק. תוריד, שחרר. הסר שנאה מלבך קודם כל, תשחרר אותו. הסר דאגה מהראש, תוריד זה מהראש, מה אתה? הנה קצב שתפיסו אותך, תפיסו אותך, לא, אז לא, די, די, תשחרר, מה אני אתשחרר? הדאגה לא תוסיף לך שום דבר, רק תקצר לך את הבריאות, מי צריך את זה? תסתפק במועד, תשמח במה שיש. עם זה אני כמעט אסיים לכם, שהיה אדם שטבע בספינה, ספינה שלו טבע. לקח קרש כזה, ניצול, הגיע לאי. הוא מגיע לאי, אז הוא בנה לו כזה מחנה, מחנה. מכיר את המחנה? כמו חווה קטנה. רוצים לשמוע משהו? כתבתי לעצמי סתם. יש כזה חידון התנך. מה זה? שומעים שם, מי אמר למי? מי אמר למי? אז יש לי חידון כאילו, יום אתה עובד, יום התנך. זה כאילו... אז החידון הולך ככה. מי אמר? סתם כתבתי לעצמי, זה שישע אותי. משפט ראשון. מי אמר את זה? נראה לכם שאני אצא בשביל איזה עוגה? מי זה? ברדה. ברד זה החוצה, בני חאוגה, מה הוא פרייר? שוב עיקלו לי את החווה, מי זה? הדוד משה. הדוד משה, מי אמר? מוישה, קראת אותי, קראת אותי. מי זה? ים סוף.
איזה משפט פיצור צמרתי? פיתגורס. די, זה קצת יזכיר לכם הבדיחה, כאילו מהסיפור הקודם. די, חבר'ה, תוריד אותי, זה כבר לא מצחיק. מי זה? ישו. אמא, אמא, די במשחקים. מי זה? מרקו. ומתים עליי בעבודה, מתים עליי בעבודה, קברן. יפה. לעניינו. לא, נתקעתי עד הסוף, אני חייב לשחרר אותך עם משהו נחמד. קיצר, הוא מגיע עם הקרש, בונה לו מחנה כזה נחמד. עד שבנה לו מחנה כזה, אתה יודע, להישמר מכל החיות הטורפות באי, הוא לא יודע מה יהיה עליו. פתאום בא ברק, פוגע לו במחנה, עולה באש. ההוא בורח, כל הבגדים שלו נשרפו, כל מה שהוא הצליח לקחת נשרף. יושב בוכה, למה? למה ריבונו של עולם? למה? הספינה שלי טמאה. המחנה היחיד שהיה לי נשרף, נשרף. אין לי קרשים יותר, אין לי קרשים. הוא נרדם ככה על החוף. פתאום הוא שומע, הלו, אתה שם, הוא רואה סירת הצלה הגיעה. שואל אותם, איך דעתם שאני פה? הוא אומר, מהשריפה ראינו עשן. ידענו, יש פה מישהו. מוטטים לנו, הנה, יש פה מישהו. ובאנו להציל אותך. הוא אמר, תראו מה זה, לפעמים נשרף לך משהו כביכול? לא הולך לך? רק בזכות זה אתה תנצל. הזכרו את זה טוב. להסיר שנאה מהלב, להסיר דאגה מהראש, ולדע להסתפק במועד ולהעריך מה שיש ולהגיד תודה. כמו הסיפור הזה מהפסנתר, אני אומר לכם, על כל דבר קטן. ואני אומר לך שהסבתא הזאת אמרה לדניאל, שהפסנתר הזה מרזיק אותה בחיים. קודם כל להיזכר, תראה כמה טובות באמת הקדוש הוא עשה לי. נכון, זה דברים שהוא לא עונה לי כביכול, הוא לא נתן לי עדיין. כמה דברים עוד יש לי. ומי יודע מה, אולי מה שאני רוצה הבא בתור, בדרך, אי שם, ומתקרב. נזכה ככה לחיות, אמן כי אני רצון.